שלום חברים, מה שלומכם? שמוליק מסלמטק. יש לי כאן את השואב השוטף רויד מיניו, והסרטון הזה נועד בעצם כדי להסביר לכל אלו שרכשו את השואב השוטף בסייל האחרון ולענות על כל מיני שאלות בסיסיות שצצו. אז קודם כל, כדי להפעיל את המכשיר, כמובן שאנחנו צריכים למלא כאן מאחורה מים ולהוסיף פקק אחד של נוזל שטיפה שאינו מקציף, לא רצפז ולא שום דבר כזה, מים ונוזל שטיפה שאינו מקציף, לא יודע, בובות, אייזיר או טינקו, משהו כזה, משהו שמתאים לשואבים שוטפים, אוקיי? לא נוזל רצפה רגיל. זה קודם כל. אז יש לנו את זה מלא, מחזירים אותו למקום. מקדימה יש לנו את מיכל הפסולת. ברגע שהוא מגיע לקו הזה, הוא כבר מלא, הוא לא אמור להגיע עד הסוף, הוא מגיע עד הפס שרשום מקס. ברגע שהוא מגיע לפס שרשום מקס, אתם פשוט מוציאים אותו. פותחים את המיכל, מרוקנים את כל התחולה שלו אל האסלה, וסוגרים חזרה, מחזירים למקום. זה כאן למעלה, זה הפילטר. הוא נשלף החוצה. אצלי הוא קצת מלוכלך. זה לא מצב קריטי, זה מצב סביר. אם הוא ממש מלוכלך או ממש רטוב, שימו אותו בצד ותשטפו אותו. הוא נשטף כמובן. שימו אותו בצד, תשטפו אותו. ותשתמשו בינתיים בפילטר החלופי שיש לכם. כמובן לא לשכוח להחזיר את הפילטר. נחזיר את זה למקום. אוקיי, אנחנו מוכנים לעבודה. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לשחרר את הנעילה. זאת אומרת, לשים רגל על הראש של השואב ופשוט למשוך את המוט אחורה. ברגע שעשינו את זה, המוט משוחרר. עכשיו השואב יעבוד לנו. אנחנו לוחצים כאן על הכפתור התחתון, זה עם הפס. לוחצים עליו שתי שניות. אוקיי? זה מתחיל לעבוד. כדי לעבור בין המצבים, שמעתם אותה אומרת כרגע מצב חכם, אני לוחץ כאן על הכפתור העליון. עכשיו אנחנו במצב ספיגת מים. הוא רק שואב מים, הוא לא מוציא נוזלים. זה אם אתם רוצים למשל לשאוב את המים מחדר האמבטיה. המצב השלישי, אני שוב לוחץ. מצב רענון. זאת אומרת שכרגע אתם תראו אור כחול בתוך המיכל, אני רגע אשתיק את זה כדי להסביר. ההתקן קובה, החזר אותו לתחנת הבסיס. במצב רענון, שזה המצב בעצם של האלקטרוליזה, המים שבמיכל, יש תהליך חשמלי שמחטא את המים. זאת אומרת שאם אתם לא רוצים להשתמש בנוזל שטיפה, אם אתם יש לכם, לא יודע, ריצוף מאוד רגיש לחומרי שטיפה, אם מישהו מבני הבית רגיש לריחות או דברים כאלה, אפשר לשים רק מים בתוך המיכל שטיפה, להפעיל אלקטרוליזה, אלקטרוליזה זה מצב מצב טיהור מים, וזה בעצם תהליך שמחטא את המים. הוא מחטא אותם והם משמידים חיידקים. אז אין להם ריח, אין להם שום דבר, והם משמידים חיידקים, כמו מים עם נוזל שטיפה. אוקיי? אז אתם יכולים לעשות את זה גם על ידי הפעולה שהראיתי לכם מקודם, וגם כשאתם שמים את המכשיר בתוך עמדת הטעינה, לפני שהוא עושה ניקוי עצמי, הוא עושה חיטוי למים שבמיכל הזה. עכשיו, ראיתי שהרבה אנשים קורא להם שהם מנסים להפעיל את המכשיר כשהוא עדיין נעול. זאת אומרת שהם לא משחררים את הרגל. ואז הם לוחצים כאן על הכפתור. מצב חכם. ואתם רואים, הוא לא נדלק. הוא כאילו נדלק, אבל המכשיר לא עובד. אתם חייבים לשחרר את המוט. רק אחרי שתשחררו את המוט, הוא יעבוד. בסיום העבודה שמים את המכשיר על עמדת הבסיס ולוחצים כאן. המצב הזה זה בעצם ניקוי עצמי. ברגע שתלחצו על זה והמכשיר יהיה בעמדה, הוא לא יעשה את זה כי הוא לא בעמדת הבסיס. ברגע שנשים אותו בעמדת הבסיס ונלחץ כאן, הוא בעצם ישטוף את עצמו, ישטוף את הרולר וישטוף את הכל וינקה את הכל. כמובן, כדי שהוא יעשה את זה צריכים שיהיה לנו מים במיכל וצריכים שמקדימה יהיה מספיק מקום לכל המים שהוא מוציא, אז עדיף לרוקן את זה לפני.
אוקיי, דבר אחרון, אני רואה שיש חלק מהחברים שרשום להם שיש, שצריך לנקות את המברשת הגלילית, או צריך לנקות את הצינורות הפנימיים. אז כמובן שעושים את זה דרך כאן, מוציאים את המברשת. כאן מהצד, מוציאים אותה החוצה. אוקיי, אצלי זה ככה נראה אחרי ניקיון של שבוע לפני פסח, עדיין לא ניקיתי אותו. אבל מה שחשוב שתדעו, ניתקנו את מיכל הפסולת, כל המים, כל הלכלוך עובר דרך הצינור, דרך כאן, ומגיע לכאן, אוקיי? כשאני אומר לכם לנקות את הצינור, הכוונה לקחת את המברשת, אפשר להעביר אותה מכאן, ומכאן, ובעצם לנקות כאן, אוקיי? נראה לכם שוב. אתם רואים? צינור יוצא מכאן. אז אנחנו צריכים לנקות את הצינור הזה. כי לפעמים נתקע כאן גוש של שיער כלשהו או לכלוך, ואז זה בעצם תוקע את כל המעבר של המים אל תוך מיכל הפסולת. אוקיי, והשאלה האחרונה היא לגבי ייבוש של המברשת. אז כששמים את השואב השוטף פרויד מיני או בעמדה, הוא אמור לייבש את המברשת, אם הגדרתם את זה דרך האפליקציה. כדי להתחבר לאפליקציה יש סרטון שלי שמסביר איך להתחבר, באמצעות הכפתור הזה כמובן. ואז אתם שם מגדירים להפעיל ייבוש של הרולר דרך האפליקציה, אתם מגדירים את זה. כשתשימו אותו בעמדה, הרולר הזה יסתובב כל מספר דקות, חצי סיבוב, ואתם תשמעו רעש כמו של, כמו שמפזר חום, כי בעצם יש מפזר חום קטן בתוך העמדה שמפזר חום על על הרולר הזה ומייבש אותו. אז למי שזה מפריע, שפשוט יקבל את זה דרך האפליקציה. למי שרוצה להפעיל את זה, שיפעיל את זה, אבל גם דרך האפליקציה. אוקיי, וכרגע זה השלב האחרון, אני שם אותו בעמדה. ההתנה התחילה. ההתנה אמורה להתחיל אוטומטית. הפעל את הניקוי העצמי. ועכשיו אני רוצה להפעיל ניקוי עצמי. כמו שאמרתי לכם, אני לוחץ כאן, על הכפתור הזה. ניקוי עצמי התחיל, טיהור מים. ברגע שלחצתי על זה, הוא מתחיל טיהור מים אוטומטי למיכל, ואחרי מספר שניות תתחיל השטיפה האוטומטית של הרולר ושל כל המכשיר. A few moments later. טיהור מים הסתיים. מנקה את המברשת הגלילית. אז זהו, הניקוי העצמי הסתיים, עכשיו זה מפעיל אוטומטית את הייבוש של המברשת. כמו שהסברתי לכם, יש כאן כמו רדיאטור קטן שמוציא אוויר חם ומחמם את הרולר. כמובן, לרוקן את מיכל הפסולת, כי עכשיו הוא יהיה מלא עם המים שהוא שטף את הרולר. לא מלא עד הסוף, אבל עדיין מלא, צריך לרוקן את זה. וזהו, בגדול חברים. אז אני מקווה שעזרתי לכם עם השאלות. ענינו כאן על שאלות ספציפיות לגבי השואב השוטף פרויד מיניו. אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי כאן למטה מתחת לסרטון. וזהו בינתיים, שיהיה לכם חג שמח, ויאללה ביי.